הנה, אנחנו מתחילים להקליט. מתחילים להקליט, אוקיי. אז היום זאת הפגישה מספר 74 של Learn Yiddish, ואני מוסיף and Yiddish Literature Online, בזום. היום נדמה לי זה 3 בפברואר 2021, והפעם אני לא אבטיח ולא אקיים, אנחנו עוד כמה דקות נמשיך עם הסיפור שאדם הביא, של בשביס, טייבלה ואורמיזה, אבל עד שכל מי שיבוא יהיה, אני רוצה סתם לשתף אתכם, להודיע הודעה, לשתף אתכם במה שבאנגלית אומרים breakthrough. לא יודע איך להגיד בעברית המילה breakthrough. מין פריצת דרך בחקר ספרות יידיש, שיתחולל השנה, הודות לשיתוף פעולה ביני לבין מרים טרין, דוקטור מרים טרין, שכידוע לכם, היא מאז מרץ 2020 העורכת של אויפן שוול. דרך אגב, יאיר ואדם, ראיתם פעם את אויפן שוול? אני ראיתי איתך. לא שומע? בזמן שעבדנו ביחד ראינו את הגיליון? הגיליון פיזית לא ראיתי, אבל יצא לי להשתמש בו כמה פעמים. מדבר גיליון פיזית. יאיר, אתה ראית? לא. אז אני רוצה להגיד משפט אחד על זה. אויפן שוול, שנוסד ב-1941, לפני 80 שנה, הוא כיום הז'ורנל הטוב ביותר בעולם היהודי העוסק בספרות יידיש. גם בגלל הנושאים וגם בגלל הכותבים, שאלה חוקרים ויוצרים החיים כיום, והז'ורנל הזה משקף פעילות כלל עולמית בתחומה של ספרות יידיש. עכשיו, למה אמרתי פריצת דרך שתהיה השנה בעזרתה של מרים טרין? רק תגיד לי, אדם, כשיבואו גם שלמה וגם אנה, ואז נתחיל עם בשביס, כן? פריצת הדרך שאני מדבר עליה, hopefully, כמו שאומרים באנגלית, אני מקווה, תהיה בשני תחומים. בשנה, אויפן שוול מופיע פעמיים בשנה. בערך ביולי ובסוף אותה השנה. והז'ורנל כולל מאמרים שקשורים לספרות יידיש. למשל, הגיליון הראשון שמרים טרין ערכה בשנת 2020, ושמופיע עכשיו, והיא הביאה לי גיליון וראיתי אותו ואת תוכן העניינים, מוקדש כולו למגפה. זאת
תאמינו, אבל באופן עקבי, המאמרים הרבים עוסקים בענייני מגפות בהיסטוריה היהודית ומגפה בימינו. מבחינה זאת, יש כאן חוש עיתונאי מחודד, יפה שבחרו בשנה כה קשה, להקדיש ביידיש לנושא שהוא מעורר עניין כלל עולמי. הגיליון הבא, שיופיע כנראה ביוני-יולי 2021, כן? יכלול כנראה מאמר שמרים טרין ואני נפרסם, בין היתר הדברים, דוקומנט היסטורי ספרותי נדיר ביותר. לפני שאני ממשיך, אתם ממשיכים להיות רק שניים? זיינן דו עליין. אז אני אמשיך עוד כמה דקות בציפייה שיבואו אלה שיבואו. המסמך ההיסטורי ספרותי הנדיר הזה קשור לחיים גראדה, למשורר ולפרוזאיקון ולנואם בחסד חיים גראדה, שאני מנסה להכתיר אותו כקלאסיקון הרביעי בספרות יידיש, אחרי מנדל המוכר ספרים, י' פרץ ושלום עליכם. בעתיד הלא רחוק מדי, אני מקווה לסיים ולפרסם ספר ששמו יהיה חיים גראדה בעל פה, אוסף של הרצאות פומביות ביידיש של חיים גראדה, אחרי שהוא היגר לארצות הברית ב-1948, הוא התפרנס הרבה בהרצאות שהוא הרצה בפני יהודים בכל רחבי העולם, על נושאים של ספרות יידיש, וילנה, היסטוריה יהודית, תנועת המוסר וכו'. פעם אני כבר הזכרתי את זה. אחד הפרקים בספר הזה קשור לביוגרפיה של חיים גראדה. כשפרצה מלחמת העולם השנייה, הוא ברח לברית המועצות מווילנה, כי וילנה נכבשה על ידי הנאצים. וחיים גראדה חי בברית המועצות, עד שהוא חזר אחרי המלחמה ב-1946. 3 שנים, אם אני לא טועה, הוא חי במוסקבה בזמן המלחמה. ולכן, הוא אולי הסופר היחיד מסופרי יידיש, שהכיר באופן אינטימי, נפגש איתם עם סופרי יידיש בברית המועצות, אלה שנרצחו אחר כך ב-1952 על ידי סטלין. הוא הכיר אישית את דוד ברגלסון, ועוד הרבה סופרים ידועים לנו מתולדות ספרות יידיש בברית המועצות. לא רק שהכיר אותם, אלא שאצל חלק מהם הוא התארח וחי בדירתם. וכאשר הוא הגיע בחזרה לארצות הברית, והתחיל לתת הרצאות ברחבי העולם,
היו לו שתי הרצאות על סופרי יידיש בברית המועצות, כעדות אישית ממקור ראשון. ואת הפרק הזה, בתוך הספר העתידי, מרים טרין ואני נסכם, לא נפרסם את הכל כי זה מאוד גדול, אבל באופן שוול נביא בשני המשכים את מה שלגראדה יש לספר כעד ראייה וחבר של אותם סופרי יידיש שנרצחו על ידי סטלין, ומבחינה זאת זוהי תעודה היסטורית ספרותית נדירה. נדירה גם בגלל סוג העדות. אתם יודעים שכל שנה ב-12 באוגוסט מזכירים את רצח סופרי יידיש בברית המועצות ברחבי העולם, וגם בירושלים יש מקום מיוחד עם ציון. אבל מה? פינת שרנחובסקי והרצוג. נכון. אבל מה? יש לי הרגשה שבמשך השנים זה הפך ליותר טקס מאשר למאורע שמחדש משהו. הפעם, ברגע שאם ירצה השם יופיעו שני המאמרים השנה, באופן שוול, זה יהיה, נדבר בסלנג ישראלי, זה יהיה פצצה. ולמה? מכיוון שגראדה, כבר אמרתי את זה ואני חוזר ואומר, הוא היה נואם בחסד. זה אני יכול להעיד, כי אני פענחתי מתוך קלטות כ-14 הרצאות שהוא ירצה ברחבי העולם, ופענחתי אותם מילה מילה, פסיק פסיק, אפילו עם הקיטוע של משפט או של מילה, כדי לשקף שזהו טקסט של תיעוד בעל פה, של מה שאומרים באנגלית oral history. ועקפתי בהשתאות איך שהגלגלים במוח של גראדה פועלים. עכשיו תראו, כ6 שנים עסקתי בפענוח הזה. אני שמעתי משפט, כתבתי את מה ששמעתי. לא היה לי ברור, חזרתי מילה מילה. בסיבוב שני ישבתי עם גליה שאולי, שעובדת איתי במפעל דוב סדן, ועברנו עוד פעם על הכל. סיבוב שלישי ישבתי עם מרים טרין לפני כ3 שנים, ועברנו שוב על הכל. כי אתם צריכים לדעת לפענח הרצאות מוקלטות, ולא בצורה מקצועית, זוהי עבודת נמלים. לפעמים המדבר, ולגראדה יש קול חזק, אבל לפעמים הוא מנמיך את הקול, לפעמים הוא אומר מילה שלא ברורה, לפעמים הוא מצטט מהגמרא או מהתנ"ך, וצריך ללכת לבדוק בדיוק, המון עבודה. אבל אני חושב שנשארו מעט מאוד מקומות לא ברורים. הצלחנו ליצור טקסט רצוף, קוהרנטי,
ומכיוון שאני קראתי את זה יותר מ2, 3, 4 פעמים, כאשר אני עובד עכשיו עם מרים להכין מאמר לאויפנשוויל, אני תופס את עצמי מתרגש מחדש, כאילו אני לא מכיר את הטקסט. וניסיתי לחשוב למה זה קורה לי, הרי קראתי את זה, אני כבר מכיר את זה כמעט, לא בעל פה, אבל למה? ואז התשובה שלי היא שכאשר אני פענחתי וכאשר עברנו כדי לברר דברים לא ברורים, זה היה במסגרת עבודה. עכשיו, שאנחנו קוראים עם מרים את הטקסט ומחליטים מה להכניס במאמר באויפנשוויל ומה לא, אני קורא את זה כקורא. ואז פתאום אני רואה בבירור כיצד גראדה בונה את ההרצאות שלו, כיצד הדיגרסיות שלו הם לא הטיה או סטייה מהדרך העיקרית, אלא אלה הם דיגרסיות כדי להסביר אמירה עיקרית כמה שורות קודם, או אפילו עמוד קודם, ואחר כך הוא חוזר לקו המרכזי. אילו הייתי מומחה ברטוריקה, הייתי כותב מאמר על היופי של אומנות הנאום של חיים גראדה. אתם עדיין רק שניים? שלום לשלמה ולאנה שהצטרפו אלינו. יופי, אז עכשיו אנחנו כל אלה שציפינו שנהיה, ואני עוצר כאן את ההתלהבות שלי על חיים גראדה והעידוד שלו על סופרי יידיש בברית המועצות, ואנחנו חוזרים למסלול הרגיל, אנחנו חוזרים לקרוא את טייבלה והורמיס. שלום פרופסור, אבל אנחנו לא קוראים סוצקבך היום, לא? לא, מכיוון שאנחנו כבר בפעם שעברה הגזמנו. אני מצאתי סוצקבך הרבה. I'm so preparing for סוצקבך today. אני יודע, אבל אנחנו הרי... אין בעיה. אנחנו כבר בשתי פגישות מלאות, ואנחנו חייבים לחזור לתוכניות שלנו. אין בעיה. אבל, כן. אני עמדתי להגיד, כשלא היית, וכשבאת עכשיו, לא הספקתי, כי אני רוצה לחזור לאדם ולבשריס, אבל אני אגיד. אבל שזה יהיה אנטרנו, רק בינינו, כן. אף אחד לא שומע על זה, כי זה מדובר בתוכניות בעתיד, ולא מדברים על דברים עד שהם לא נעשים. אבל אם כבר שאלת, אני אגיד. אני, אפילו מרים לא יודעת, אני עומד להציע למרים, כי בשנת 2022, היא כעורכת של אויפנשוויל, שהיא ואני נפרסם מאמר או שניים בעוד שנה, כן? על סוצקבר, על בסיס הפגישות שהיה לנו פה בזום, מה שדיברנו בשתי הפגישות האחרונות, והנושא העיקרי הוא מה חסר בחקר סוצקבר בקשר למה שהוא כתב בגטו ובמחנה בגטו וילנה, שעל זה עדיין אף אחד לא פרסם שום דבר רציני. אדם, לפני שאנה תשאל עוד שאלה, בואי נחזור.
לא, לא, זה יש דיגרסיה, שאני דיברתי שעכשיו אין לי מתרגלת סוצקבר, הרבה לידל, the poems, אבל אני מצאתי the old books in the 1980, so there was the Zaman, the time that was still the Jewish people in Poland who knows the very good the poetry and these poets, so they translated for Polish, and I have in this anthologia many like the Grade, the Sutzke, even I found the Monisht, which is not normal to find, was very difficult in English, in French. אז רגע, אנה, תגידי את שם האנתולוגיה בפולנית. כן, אבל זה נורמלי עכשיו. You can't buy such a book. This is book in my home many years ago. So for now, you can't find the translator, the books. Nobody knows about this anthologia. I was asking. But you can make a photography of the book. Sure, of course. But I have in home. I am very glad because now we can't buy this book anywhere. So I want, it's my conclusion that it's not that we are more in Europa, we are more modern, so we should to have more translation, more the books from Israel, from the Jewish. No, right. It's time, it's kan zaman. There was the time that we had, there was the Jewish in Poland, there was people interested in this literature. Now only the people who study, the young generation, but the young generation, they have only translation from English. They don't use anymore because they don't have. This was only my short digression. Okay. Your digressions are never short, אבל זה בסדר, זה חשוב מה שאמר. אז גברתי, אולי תעשי משהו שיתרגמו לפולנית, עוד פעם, דברים שצריך לתרגם. אוקיי, אדם, טייבה לאונור מיזה. אתה מעלה לכולם? כן. אבל שלחת לכולם, אז לכולם יש, כן. אמת? כן. אז אנחנו נמצאים בעמוד 74 למטה, אנחנו כבר קראנו את החלק הזה, אבל נחזור לשם הקונטקסט, כדי שהמשפט לא יעמוד לבד. תמשיך, אדם, תתחיל. אין מול, אין זומר אובנט, אונה לבונה, ואין אינשתות איזגוון פינסטר ואין מצרים, איזטייבה לגזסן מתירה, גזלינס ונטייבה להוד זי דרצל דמייסף, נמייסף נכר, ואוסיות גקויפט בייר פאקנטרגר. תרגום. כן. אדם? אמרת תראו. תרגום, אמרתי. התרגום. כן. אין מול, הנה זומר אובנט אונה לבונה, פעם אחת, בליל ערב חסר ירח, כן. ונשתות איזגוון פינסטר ואין מצרים, שבעיר נהיה חשוך כמו במצרים, כן. איזטייבלה, גזסן מתירה... רגע, אדם, אני רוצה שתדייק. ונשתוק איזגוון פינסטר, אתה לא יכול, אסור לך לתרגם נהיה, כי כאשר בעיר היה חשוך, כי אם נהיה, ביידיש היה צריך להיות כתוב, ונשתות איזגוון פינסטר, אבל פה כתוב איזגוון, כאשר היה. אוקיי, סליחה, זה דבר קטן, אבל צריך לדייק. הלאה. לא, חשוב, בגלל זה עשיתי את זה טוב. ונשתות איזגוון פינסטר ואין מצרים, כשבעיר היה חשוך כמו במצרים, איזטי בלגזסן מתירה. פה היה לך קושי עם מילה. תגיד את האותיות. מתירה גזלינס. גימל עין. כן, גזלינס. גזלינס. כן. איך נתרגם גזלינס? החבורה שלה? מאיפה, להשערה שלי היא, אם יש מילון כדאי להסתכל, אבל מי שמסתכל על המילה גזלינס, יש לכם השערה מאיפה זה יכול לבוא? מהו השורש של המילה? גזלשפט. גזלשפט זה אפשרות דריבציה, אבל
בתוך המילה גזלינס, תבודד את החלקים, ומה נשאר לך כגרעין המילה? גזל זה חבר, כזה ידיד. חכה, את הג תבודד, נשאר לך זל. זל זה נשומה. מה זה זל, אדם? נשמה. נכון. אז יכול להיות שהכוונה היא, וג' הפרפיקס הזה ג' פה, כבר דיברנו על זה בזמנו, זה אוסף של נשמות דומות, נגיד. אז החברות, כמו שאמרת. אוקיי. Und Teibele hat sie erzählt am Meise von einem Meisewichel, wo sie hat gekauft bei einem Packenträger. וטייבלה סיפרה להם סיפור מספר מעשיות, ממייסבוך, כן, כן. שהיא קנתה אצל רוכל. כן. ממשיכים. חלק חשוב. Geschichte von einer jüdischen Tochter, was ein Schäd hat sich zu ihr behaupten und gelebt mit ihr wie ein Mann mit der Weib. אוקיי. תרגום. Geschichte, ביידיש ישנה יותר וגם בגרמנית, זה מילה כפולה גם להיסטוריה וגם לסיפורים, כמו בספרדית. נכון, נכון. אז זה סיפור על בת יהודיה, הגשיכטה פון היידישר טוכטר, בת יהודיה, בת ישראל, יש להגיד, was der Schäd hat sich zu ihr behaupten, ששד בהופטן. בהופטן, מי יכול לעזור? זיך בהופטן. אולי נצמד. יותר מזה, הזדווג. הזדווג? כן. כנראה, כן. כנראה שהכוונה פה זה, לפי ההמשך. תמשיך, אדם. השד hat sich zu ihr behaupten und gelebt mit ihr wie ein Mann mit der Weib. והוא גר איתה גלפט. גלפט. לא גר. איך? חי איתה, בדיוק, כן. חי איתה כאיש עם אישה. כבעל ואישה. בעל ואישה. פה, מבחינת המעמד המשפחתי, כבעל ואישה. מנן, זה לא מנר. המילון שלי אומר שבהופטן זה נצמד. נכון, יאיר צדק, אבל אמרתי יותר מזה לפי ההמשך. הוא נצמד וחי איתה כבעל ואישה, זאת אומרת, הזדווג. עכשיו, רק רגע. אני לאדם רוצה להגיד, וכולכם שומעים, אתה תרגמת נכון מן, גבר, או איך שאמרת, אבל מן, המשמעות האחרת, לפי הקונטקסט, זה בעל במובן של מי שבעל את אשתו. הוכחה למה שאני אומר, יש בטקסט של אהרון צייטלין, כן? אני כרגע לא זוכר אם זה היה בשיר או באיזה זה באיזה שיר שלו, כאשר הוא מדבר על זיווג, הוא אומר את הפועל במנן, שזה דבר נדיר שלא מצאתי בשום מקום אחר. במנן, זאת אומרת לבעול. עכשיו, מן אמרנו שזה גבר וגם בעל. הפרפיקס בא, אמרנו תמיד, עשיית הפעולה שחלה על כל היחידה המקבלת את הפעולה. זהו, הלאה.
וגם יש להגיד שהרבים של מן כגבר זה מנר, אבל כבעל זה מנר. נכון. נמצא שם בשפה. אני יפה. כנראה התקבלתי בגלל הגישות שלי שלא אוהבות את המילה בעל. אני לא שמעתי את מה שאמרת עכשיו. יש את ההקשר המקראי, אל נא תאמר בעלי אלא קראני אישי. כן. זה כנראה התבלבלתי. אוקיי. טייבלה, הוט איברגגבן, דם טרף, מתעלה פרטים. רגע, אדם, אתה הולך לו לאיבוד. תחזור, טייבלה, הוט. טייבלה, אתם שומעים אותי? כן. עכשיו כן. טייבלה, הוט איברגגבן, דם טרף, מתעלה פרטים. פרוטים. פרוטים. כן. תרגום. טייבלה נדבה, איברגגב, מסרה. מסרה. כן. טרף, איך נגיד טרף? את המילה הזאת לא קלטתי. איזה אותיות? ט', ר', פסח א', פ', בעצם. אותי בגגם דמטרופ, לא טרף, דמטרופ מתעלה פרוטים. מי יודע מה זה טרופ? טרופ זה יכול להיות מלכודת. לא, טראפ זה באנגלית מלכודת, לא ביידיש. מה טרופ זה, גם זה פולנית אולי, זה יש טרופ. אני מצאתי טרופ למשל, the trop of the animal in the forest. לא, לא, לא. לא? זה מאורע. לא, לא רבותיי, אני מתפעל מכם. אתם לא עליתם לתורה כשנעשה לכם בר מצווה? טרופ זה טעם, טעם אחד מהטעמים של המקרא, אבל פה כתוב בדיוק. טרף. פה כתוב עם פסח א' טרף, ובמילון כתוב... אז פה, לא, סליחה. בטקסט כתוב ת' ר' א' פתח פייס סופית? כן. אני לא יודע מה זה טרף. אוקיי, אז המילון אומר, או שזו הגיה, או שלב מסוים בלימוד הקריאה בחדר, או אירוע, מזל, מאורע. זה כנראה מאורע, כן. מעניין, אני באמת לא מכיר את המילה. לא מכיר, זה כנראה מאורע. מאיפה זה בא? טרפונג. סליחה? כמו המילה טרפונג. אולי. אוקיי, אז למדתי משהו, קדימה. את המאורע, כן. זה הממצא, כאילו. כן, הרי היא מספרת סיפור. אוקיי, הלאה. מטרפן, יפה. לא חשבתי על זה אף פעם. אוקיי. אז היא מסרה את המאורע עם כל הפרטים. כן. Weiblich, seinen geboren als soll der Schrocken, also sie haben sich genommen bei die Hand, sie zu gedrückt eine zu der andere, ausgespiegelt, gelacht mit der Gelächter, was kommt mir vom Pachad. Die Weiblich, הנשים... רגע, כתוב די וייבר? וייבלך. איך אתה מתרגם, וייבלך או וייבר, לא משנה. איך אתה מתרגם את המילה הזאת? אני תרגמתי כנשים. אפשר גם להגיד לא שומעים אותך, אדם, מה אתה אומר? אני אמרתי כנשים. לא. נשים קטנות. מה אתה אומר, שלמה? נשים קטנות. לא. נכון שהקטנה קיימת, אבל העיקר, מה זה וייב ביידיש? אישה נשואה, אישה. בדיוק. זאת אומרת, זה מה שחשוב פה. די וייבלך, זאת אומרת, הנשים הנשואות הצעירות, לכן הקטנה. כן? אלה היו חברות של טייבלה. וטייבלה כשלעצמה הייתה יחסית צעירה.
אדם, אתה מקבל את התיקון שלי? הייתה בת 33, אבל כן. כן, אוקיי. וייבלט, זלן גבורן הזוידר שרוקן, הנשים הקטנות האלה, הנשים הצעירות האלה, נהיו, זלן גבורן, נהיו, נכון. מבוהלות דר שרוקן, כן. אז sie haben sich angenommen bei die Hand, שהן אחזו כן. בידיים, כן. sich zugedrückt eine zu die andere, הסתובבו אחת לשנייה. איך אמרת? סובבו. סובבו, הסתובבו. לא, סוגדריקט, הייתי אומר יותר, התקרבלו, או נלחצו. התחבקו. התחבקו, אחת עם לא, השנייה. התחבקו זה יותר מדי, כן? נלחצו אחת לשנייה. דרוק, כתוב צוגדריקט, נכון? עכשיו, השורש של צוגדריקט זה דריק או דרוק. דרוק זה לחץ, נלחצו אחת לשנייה, ולכן כשמדברים על דפוס, אומרים ביידיש דרוק, כי בזמנו היו מדפיסים על ידי לחץ. הלאה. נלחצו אחת לשנייה, אויס גשפיגן. כן. למה ומה זה אויס גשפיגן ולמה עשו את זה? אויס גשפיגן. כן. הפועל הוא אויס שפיין. מי יכול לעזור? מה זה אויס שפיין? זה לירוק. שפיין זה לירוק. מה זה אויס שפיין? יש פה פרפיקס. אפילו עושים טפו טפו. נכון. זאת אומרת, כמובן שלירוק אתה יורק החוץ, אבל אויס, יש לזה חריפות, זאת אומרת, ירקו כמו שיאיר אומר טפו טפו. למה? כי זה סקנדל שאישה לא נשואה חיה עם גבר. עם שד, לא פחות. כן, אז מה? כל פעם שיש סקנדל אתה יורק? לא, כל פעם שאני שומע על שדים שבועלים נשים, אני יורק. אני לא יודע. האם אתה מכיר את זה מהפולקלור? לא. אני רוצה אסוציאציה יותר קרובה. שעובר חתול שחור. לפני זה. אתם זוכרים, כתוב אפילו במקרא, לא במקרא, אלא בפולקלור היהודי, במזרח אירופה, אנא, תשמעי, כאשר יהודי עובר ליד כנסייה, כן. הוא אומר, שקץ תשקצנו ותאף תתאבנו, טפו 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 ויורק הצידה 3 פעמים. נכון, זה חיה, טפו טפו טפו. בדיוק. זאת אומרת, כאשר אתה עובר ליד משהו שהוא חילול הקודש, כן? במקרה הזה כנסייה, ולמה חילול הקודש ולמה עושים את זה? אני לא חקרתי את הנושא, אבל אני מניח של רדיפות הנצרות את היהודים במשך דורות, זה הספיק כדי להסתכל על זה כדבר משוקץ. ועל ישו אף פעם לא אמרו ישו, אלא אמרו אותו האיש. כן? ניסיון להסתייג, כן? מדת שרודפת אותך במשך דורות. אדם, תמשיך. לא שומעים. לא שומעים. גלחת מתגלחתר וסקומט פון פחד. תרגום. צחקו עם צחוק שהגיע מפחד. נכון. אין הות אפרג גטון, אחת שאלה, או עשתה שאלה. פרוווס הות זיעים נישט פרטריבן מתקמע. הופה,
פה יש לנו משהו נורא מעניין. תרגום? שאלה ראשונה, מדוע היא לא סילקה אותו, גירשה אותו עם קמע? מה זה הדבר הזה, אדם? בדקת? קמע? לא, איך מגרשים שד עם קמע? מה הולך פה? מה זה הקמע? אנחנו בתחום הפולקלור. כן. אז זה קמע, זה חיה, the blue eyes, the עין. רגע, אנה, עכשיו אדם צריך לענות קודם כל. קמע זה מושג קבלי, כלומר איזשהו מוצר שיש לו יכולות קבליות לשמור ולהציל מפני שדים. כן, וזוהי מסורת, אני מוסיף, זוהי מסורת שאני מכיר בתוך הספרות היהודית, קמע וניסיון להשתמש בקמע במשך 1,800 שנה בתרבות היהודית, בכל שבטי ישראל, גם אשכנזים וגם ספרדים. זאת אומרת, העניין של שימוש בקמעות, קודם כל יש על זה ספרות ענפה ביותר. והעניין של שימוש בקמעות, נמצא כבר בגמרא, במסכת עבודה זרה. אני כרגע שכחתי את העמוד, איפה שמסופר על רבי מאיר, התנא רבי מאיר, שהלך להציל את האחות של אשתו ברוריה, שהרומאים כאשר כבשו, נכנסו לארץ ישראל, הם היו נוהגים לקחת את הנשים, להושיב אותם בבתי זונות, כחלק מהשיטות הכיבוש שלהם, של הרומאים. והאחות של ברוריה, אשתו של רבי מאיר, הרומאים שמו אותה בבית זונות, ובגמרא מסופר כיצד רבי מאיר ניסה להציל אותה. ואחת הנוסחאות שהוא השתמש, אני לא אכנס לכל הסיפור כי זה יהיה ארוך, אחת הנוסחאות זה היה להגיד בזמן הסכנה, אלוהה דמאיר ענני. וזה אלוהה דמאיר ענני, זה רשום על קמעות בעם היהודי, אפילו על קמעות, על פתקים שהיו תולים על המיטה של יולדת כדי לגרש שדים. כן? שהרי לידות לא תמיד חס וחלילה מוצלחות. וצריך עזרה בעזרה של קמעות כדי שהלידה תצליח. הילדות של אחותי זיכרונה לברכה, שגרה בבני ברק, והתחתנה עם חוזר בתשובה, והילדות חונכו כחרדיות, אני פעם פניתי אליהם ושאלתי, מה זה הקמע הזאת, אלוהה דמאיר ענני? זה היה לפני, אני יודע, 15 שנה. אז הם ידעו מיד לענות לי.
מה זאת אומרת? הם אמרו לי, נגיד למשל בבני ברק, מישהי, אחת הבנות מאבדת מפתח, איך היא תמצא את זה? פשוט מאוד הן אומרות לי, והן היו ילדות בגיל 12, כן? מסורת שעוברת מדור לדור אצל החרדים. אז אם אתה מאבד מפתח, הן אומרות לי, כן? אתה אומר 3 פעמים, אלוהה דמאיר ענני, ואתה מוצא את המפתח. ויש ספרים שמסבירים איך להשתמש בקמאות כאלה, ובנוסחה הזאת, וכו' וכו'. זאת אומרת, מה שבשביס כאן שם בפי המספרת, זוהי מסורת ארוכת שנים ביותר. זה לא המצאות של בשביס. תמשיך. בוודאי, אני רק רוצה להוסיף שרבי יונתן אייבשיץ, כן. שהיה אחד מגדולי הפוסקים, התפרסם גם ככותב קמאות. כן, ודאי. כל העסק הזה של קמאות בעם היהודי, אף על פי שהוא כאילו דבר שולי, אתם לא, איך להגיד את זה, לא תראו את זה במיינסטרים הרבני, איך יהודי צריך לנהוג, אבל מתחת לפני השטח, הפולקלור והאמונות התפלות, חיות ובועטות וקיימות, והעניין של הקמאות עד היום, כן, בש"ס זה דבר ידוע. אוקיי. אבל סליחה פרופסור, the Kamea, the folklore, it's correct with the really belief, or it's something going not together with the really belief? אוקיי, אנה כמו תמיד מרימה אותנו להנחתה. סליחה. היא פותחת. I don't have nobody to ask now, only you. זו שאלה חשובה מאוד. זו שאלה חשובה מאוד. האם העסק של הקמאות זה חלק אינטגרלי של היהדות? תראו, אני אומנם קראתי לא מעט ספרים על קמאות בגלל המחקר שלי על קצטניק, שהרי קצטניק בכל הספרים שלו, לפני שהספר מתחיל, יש עמוד אחד ריק, ויש רק המילים א' נקודה ד' מ' נקודה עין נקודה, ואף אחד לא ידע מה זה. ספר של קצטניק בעברית, לפני שמתחיל הטקסט, יש דף ריק, וכתוב למעלה מצד שמאל, א' נקודה, ד' מ' נקודה, עין נקודה. ופנו לקצטניק אנשים במשך 50 שנה, ושאלו אותו מה זה. וקצטניק ענה, יחיאל דינור ענה, אסור לי להגיד בקול מה זה, מפני שזה דבר שיהודים אומרים בלב, לא בקול. כי ברגע שאני אגיד את זה בקול, זה יישרף ולא יהיה לזה אפקט. ואז קצטניק אמר, כאשר אני עמדתי מול מנגלה באושוויץ, והוא היה צריך להחליט אם אני הולך ימינה או שמאלה, למשרפות או לעבודה במחנה. הוא הסתכל בעיניי, ובאותו רגע אני חשבתי על הנוטריקון הזה, על
המשפט הזה שהוא באותיות האלה. וזה הציל אותי. והוא שלח אותי לעבודה. בתוך ויקיפדיה ובתוך האינטרנט, אם אתם תכתבו א.ד.מ.ע. יהיה מקום שיגידו, זה עובדה, כן? אני לא מתפאר בזה, זה עובדה. הם יגידו, יחיאל שיינטוך הוא הראשון שפענח את הפירוש של המילים האלה. עכשיו, זה נכון, אני כותב על זה ומסביר מה זה, אבל אני לא המצאתי את זה. אני, אחרי שקראתי הרבה ספרים שעוסקים בקמיות, למדתי על מה מדובר. באיזה שיעור? אני באיזה שיעור בזום. יאיר, אמרת משהו? אני אמרתי פה, היה טלפון, אמרתי שאני באמצע שיעור. אוקיי, לא שמעתי. אוקיי, אז א.ד.מ.ע. זה הקיצור של אלוהה דמאיר ענני. אותו משפט שרבי מאיר מסופר בגמרא, שהוא אמר כדי שכלבים ששמרו בבית הזונות שאנשים לא יתקרבו, שרצו לטרוף אותו, ברגע שהוא אמר את זה, הם עזבו אותו וחזרו על עקבותיהם. וההיסטוריה של הקמע הזה, היסטוריה ארוכה, והיא כתובה בכל מיני ספרים. טוב, נמשיך. אז ich sagen etwas mehr, erstens Shadim auf Jiddisch heißt euch Geister. Geister, רוחות. Aber da meine ich, als man redet wegen Shadim, Shadim. נכון. דהנם. וגנישגוטה, כמו אצל מוני. גנישגוטה, ja. Und was mehr meine ich, als die Schäden, was ich habe gesagt erst, noch früher, sie wollen etwas am Meise erzählen. כן. Und also es ist sehr interessant, als sie lehnt am Meise, was redet wegen Schäden. כן. Ja. עכשיו, כשאתה מדבר, ברגע הזה, אתה עושה קומנטר ביידיש, אני מתבלבל אם אתה קורא בטקסט, אז אני חוזר לעברית ורוצה להוסיף למה שאתה אומר, או יותר נכון, רוצה לדרבן אותך שאולי תרצה להוסיף מה שמוניק דיין סיפרה לך. Ja, es ist sehr wichtig euch. Ja. כן. Ich מסכים. אז אולי תספר. Ja, sie hat gesagt, dass Hormiz, was ist ein Schäd, was wir wollen lehnen wegen dem. Hormiz ist ein Schäd von dem Gemorre. Von der Gemorre. Der Gemorre, der erzählt uns wegen allerlei Schädim und Machschefes und Hormiz ist einer von sie. Also es ist ein sehr, sehr alter Schäd von unserer Geschichte und כן. אוקיי. Und etwas Freu hat gefragt, vor was hat sie ihm nicht vertrieben mit der Kamea? Nicht jeder schreckt sich vor der Kamea, hat Tebele geändert. סליחה, nicht jeder שד is מה? schreckt sich. אוקיי. לא כל שד מפחד, מקמע, ענתה טייבלה. Vor was ist sie nicht gefahren zu kein Baal Shem? ומדוע היא לא נסעה לאף בעל שם?
hat sie gewohnt, als ob sie wenn ein Plecken den Sod, wird sie der Wergen. Der Wargen. כתוב der Wergen או der Wargen? So wie mein, der Wergen. der Wergen, אוקיי, בסדר, תראו. הוא הזהיר אותה שאם היא אנפלקת זה להסיר את הסוד, איך אומרים אנפלקת? לא שומעים אותך, אדם. אנטפלקן, איך אתה מתרגם? באנגלית הייתי אומר unfold. לא שומעים, אדם. רגע. אנטפלקן. יותר טוב? כן. כן, מפתיע. אנטפלקן זה אומר לגלות את הסוד. נכון. כמו שהסוד מתגלה. כן. אז זיוות אנטפלקן דם סוד, שהיא תגלה את הסוד. שהיא מתגלה את הסוד, כן. אז הוא יהרוג אותה, יחנוק אותה. יחנוק אותה, der Wagen יחנוק אותה. Ich will schon fort. Haben heimzugehen, hat ein anderer gesagt. Ich will schon fort. תגיד את שתי המילים הקודמות עוד פעם. Ich will schon fort. ואחרי פורט, מה כתוב? Haben heimzugehen. אוקיי. הבעיה זה המילה פורט. כן. פחד. אני כבר אפחד מלחזור לבד הביתה, מלחזור הביתה. אולי חששתי. לא, איך שוש? לא, פורט זה יותר מחשש, זה פחד. כן. המילון שלי מתרגם פורט לכמוש, לנבול, להתייבש. לא, זה מוזר לי. איזה מילון זה? זה המילון האונליין של דומינסקי, משהו כזה. כן, תגיד איזה אותיות בערך שאתה מחפש, איך כתוב לסף? א' ר' כ' ט'. לא, לא כאן. זה כל מה שיש לך? כן, היא נותנת רק פירוש אחד. טוב, אז יכול להיות שדומינסקי שוגה, ואני הייתי מציע שנסתכל בוויינרייך אם יש למישהו, כדי להסיר ספק. זוהי מילת יידיש ישנה, אז יכול להיות... לא, אני טעיתי בהקלדה. זה בדיוק העניין. פורט זה יראה, פחד ומורא. סליחה? פורט זה יראה, פחד ומורא ויראת כבוד. זה מה שאני אמרתי, כאן זה פחד. הלאה, אדם. Ich hat ein andere gesagt, עוד אחת אמרה, Ich will dich zu führen, אני אלך איתך. לא צופירן, אלא כשיש פרפיקס בפועל, ich will dich צופירן. צופירן. אני אקח אותך. נכון. עוד תדרית זי גטרייסט, נחמה אותה השלישית. מה עשתה השלישית? נחמה אותה, גטרייסט. מה זה נחמה אותה? טרייסט זה... נחמה אותה, מלחמה, אוקיי. לא שמעתי. אז כן, נחמה אותה, אוקיי. זה הטכנולוגיה. רוד is vorbeigegangen אל חונן. גרוד, was heißt גרוד? גרוד, בדיוק, או כן. בדיוק עבר ליד, vorbeigegangen. כן, עבר ליד, כן. אל חונן. הבלפר, אוי איזה מקצוע מעולה. Abelfer, was hat sich geschnitten auf der Badge und was ist schon 5 Jahre gesessen in Alman. Okay. אז בדיוק עבר. כן, בדיוק עבר.
אלחנן. כן. עכשיו, בלפר זה אולי המקצוע בעל הערך הכי נמוך בקהילה היהודית המזרח אירופאית, כן. זה העוזר של המלמד. כן, זה שמביא את הילדים, נגיד כשיש שלג וכולי לחיידר, כן, עוזר של המלמד, אוקיי. כלומר, נמוך יותר מהכי נמוך. ווס הודזיך שניטן, אף הבדחן, שניטן. הודזיך גשניטן, זה ביטוי אידיומטי. דר אלחנן, הודזיך גשניטן אויף הבדחן. מה היית אומר, הביטוי האידיומטי הזה אומר? אלחנן הודזיך גשניטן. מתוך ההקשר של הסיפור, אני אגיד שהוא ניסה להיות, או רצה להיות, או שאף להיות. נכון, נכון. זירגשניטן, זאת אומרת, הוא התכונן להיות בדחן, שניידן זה הרי לחתוך. הוא ייצב את עצמו, כן? הוא היה בתהליך של ייצוב עצמו להיות בדחן. למשל, נגיד שתלמיד באוניברסיטה שכותב דוקטורט, der Talmid schneit sich auf הפרופסור. כן? זאת אומרת, מתכונן, מתעצב, כן? הועיד את עצמו. סליחה? הועיד את עצמו. יפה, עוד יותר טוב. קדימה. כן. אף הבדחן ווסי שוין 5 יור גזסן an אלמן, וכבר 5 שנים הוא אלמן. גזסן. למה גזסן? אני מניח חלק במטבע הלשון, הוא יושב כאלמן. לא שומעים, מה זה גזסן? יושב. ולמה בשביס או שפת יידיש, הוא היה יכול להגיד שפיפיו גוונן אלמן. מה מוסיף הגזסן היושב הזה למשמעות של המשפט? תראו, שפה טובה זה כמו מתמטיקה. אין מילים מקריות, ובשביס הוא סופר מעולה. הוא לא ישתמש במילים ויבזבז אותם כמו בבחירות שיהיה ב-20 במרץ. מילה שהוא אומר, יש לה תפקיד. לכן אני שואל, למה במקום שוין גוון, פיורה, הניימן, הוא כתב ווסיס גזסן. הוא יושב על תקן של אלמן, זאת אומרת שכולם יודעים שהוא אלמן, והוא מבוקש. אני לא יודע אם הוא מבוקש. הוא כאילו אלמן, אבל הוא כבר לא רוצה, הוא כאילו נמאס לי להיות אלמן, הוא כאילו רוצה כבר לצאת מזה. כל מה שאתם אומרים זה נכון, ואני אנסה לסכם את זה במילה אחת, כן? הוא ישב, זאת אומרת שהסיכוי שלו לא להיות אלמן היה נמוך. ואיך אני יודע את זה? מאיפה אני לוקח את זה? כאשר בחברה של מזרח אירופה, איפה שבנות היו צריכות להינשא בצעירותן, כאשר מישהי כבר בת 25 ועוד לא התחתנה, איך כינו אותה? אני שואל אתכם. אלמנה זקנה, או משהו כזה. איך? אלמנה זקנה. אל תמוד. כן, אבל גם אמרו, אפרזסנמויד. מי הזיצן? הישיבה היא, המילה הזאת באה להועיד שהסיכוי קלוש ביותר. אדם, להמשיך. אותו דבר, תראו, אותו דבר, כאשר אדם נמצא בכלא, איך אומרים ביידיש? הרזיצט.
in turme. הזיצן הזה, גם בעברית אומרים יושב בכלא. כן, כן, הישיבה הזאת מראה שאין סיכוי, כן, לשחרור מיידי. אוקיי. ברגע שאומרים גזסן בלי הזיך ונטול הקשר, לרוב המחשבה תהיה על כלא. לפי מה שאמרו לי. יפה, טוב מאוד. אלחונן, הוט גהת הנומן פרגרינגן פרשוין, הלץ, איבר גדרייט שלסל, שזה מטאפורה נהדרת. כן. היה לאלחנן שם לאדם פשוט, הגרינגן... לא, למה פשוט? איך כתוב הגרינג? גרינגן, ירוק? הגרינג, לא, הגרינג מה? פרשוין. הגרינגר פרשוין. איך היית מתרגם? זה לא גרינג, זה לא ירוק, זה גרינגר פרשוין. אתה תרגמת פשוט, אני לא חושב שזה מדויק בכלל. נראה מה בוכנר יגיד. לא שמעתי? נבדוק רגע במילון. לא, מה זה המילה גרינג ביידיש? אני מכיר שגרינג זה פשוט. לא, בכלל לא. מאיפה לקחת דבר כזה? אין דבר. גרינגן זה קל. לא גרינגן, אלא גרינג. קל משקל, קל כנוצה. כן? הבדיחה הידועה, אלה מיידלך זיינן קלס. איך הייתם מתרגמים אותה? כל הנשים הינן קלות? קודם כל, לא נשים, מיידלך. כל הנערות קלות. כל הנערות, כל הנערות קלות. כל הנערות מה? זיינן קלס. הן קלות בפוטנציה. איך היית כותב את המילה קלות? פה היינו כותבים כף למד ה', לא עם קוף. אז זוהי הבדיחה, שכאשר כותבים את זה, כתוב בקוף. אלה מיידלך זנן קלס, כל הבנות הצעירות הן קלות דעת. זה הגרינג, זוהי הקלות. כן? יש בדיחה ידועה כזאת, שכשכותבים לא בכף אלא בקוף. הכלילות היא מבחינת חוסר רצינות. ואל תשכחו שארשנייט זיך אויפה בתכן, כן? הוא מתעתד להיות הלוסטיק מאחר, אחד שמבדר. אוקיי. הנומן פרגרינגן פרשוין אלץ, ליצן, an איבר גדרייט שלסל. איבר גדרייט שלסל, אדם אמר שזוהי מטאפורה נהדרת. איך היית מתרגם את זה? מה זה האיבר גדרייט? מה? מנעול מסובב, מפתח... הפוך. מפתח הפוך, מסובב. לא. זה נכון שדריין זה לסובב, אבל ביידיש, וכשאני פוסל את התרגומים שלכם ומנסה לדייק, אני חש בעליל כמה שיידיש היא שפה מתמטית מדייקת עד הסוף. איבר דריין, שלסל זה מנעול. איבר דריין השלסל, זה להפוך. זה לקלקל אותו. ברגע שאיבר דריין אתה מסובב עד שהוא כבר לא מסוגל להיות מנעול שנסגר. זה האיבר דריין, האיבר פה בא לכיוון של קלקול, מרוב סיבוב. אני מגדרית שלסל, זאת אומרת, מנעול מקולקל. עכשיו תשימו לב, אנחנו מדברים עכשיו על סיפור
של בשביס, כן? תגידו כן. כן. אוקיי. כאשר בשביס קיבל פרס נובל, לילה, איפה זה היה? בשטוקהולם, לילה לפני שקיבל פרס נובל למחרת, הייתה סעודה למוזמנים שיודעים יידיש. סיפרתי לכם את זה פעם, נדמה לי. ובשביס נאם נאום ביידיש, איפה שהוא השווה את השפה האנגלית לשפת יידיש. והוא עשה מהשפה האנגלית אפר ואפר לעומת העושר של לשון יידיש בכל מיני תחומים. ושם הוא השתמש באיברגדרייטשלסל, כשהוא דיבר, נדמה לי, על משוגע, כן? או על אנשים שהם לא בשכל הישר שלהם. איך אומרים ביידיש? ואיברגדרייטשלסל היה אחד הביטויים. תמשיך. אבל פרופסור, זה היה בפולין כמו שזינגר was translated from English to Polish, not from the Yiddish. So we lost a lot of, because I was compares. Of course. We lost a lot. It's something משהו, זה something else. נכון, ולכן אנה, את מזכירה לי שעליי להגיד אחרי הקומנטר שלך, מה שהאיטלקים אומרים, שאמרתי לכם, טרדוטורי, טרדיטורי, המתרגם הוא בוגד. It's really true. Yes. בדיוק, זה העניין. ולמה? עכשיו אני רוצה לנמק למה מפסידים הרבה בתרגום בכלל וביידיש במיוחד. כל פעם שאנחנו מנסים להסביר מילה ביידיש, אני מנסה לחתוך את המילה לחלקים הקונסטיטוטיביים שלה, כמו תולעת, ולחפש את השורש. ואז כשאנחנו מנסים לרדת to the bottom of the construction of the word, אנחנו מבינים יותר טוב את המשמעות של המילה. אבל כאשר מתרגמים אותה לשפה אחרת, כל שפה יש לה המבנה שלה, ולא יעזור לנו אם אנחנו מנתחים את המבנה של האנגלית, של מילה שמתרגמת את מילה ביידיש, כן? זאת אומרת, בתרגום אתה לא יכול לנתח את המילה שבעזרתה תרגמת, ואז אתה מפסיד המון. טוב, אדם, תמשיך. Diese gangen mit Stieltritt, weil es oben sich immer gehabt, ausgerieben die Säulen von die Schicht und hat getreten auf die Borwese Fies. כן, כשהתחלת אמרת, ist gegangen mit מה? mit der stille Tritt. אוקיי. stille Tritt. תרגום. הוא הלך, ist gegangen mit stille Tritt, הוא הלך בצעדים שקטים. בצעדים? שקטים. שקטים, כן? וזה חשוב, מכיוון שכאשר טייבלה מספרת, הוא עובר ליד, לא, כנראה שלא שמים לב, ובינתיים הוא שומע. כן. Weil es haben sich im Gehat ausgerieben, die Säulen von die Schicht. למה הצעדים שלו לא שמעו אותם? weil es haben sich ausgerieben, כן, תרגום. ausgerieben זה התקלפו? לא התקלפו, השתחקו. רייבן זה לשפשף. מרוב שפשוף, השתחקו. אז מכיוון שנשחקו לו סוליות הנעליים, נכון. und hat getreten auf die Borwese Fies,
והוא הלך על... לא, והוא דרך על הרגליים היחפות. כן. עכשיו יש לי שאלה אסוציאטיבית, אתם לא חייבים לדעת, איזה רבי חסידי לבש פאר, מגפיים מפוארות, אבל בלי סוליות, וכשהוא דרך, הוא דרך על הרגליים היחפות. הפאר היה כלפי חוץ, כדי לעורר כבוד, אבל למעשה, לא הפאר היה לו חשוב. כן, יאיר אמרת משהו? הקוצקר, לא? מי? הקוצקר? לא. הרבי מריז'ין. כן, הריז'ינר. אוקיי, הלאה. ונרהוד גהר טייבלן דרציילן די מייסה, הוטר זיך אופגשטלט, גלוישט. מתי שהוא שמע את טייבלן דרציילן די מייסה, הוטר זיך אופגשטלט. הוא נעמד, בצר. הוא נעמד, כן. גלוישט, וציטט. לא שומעים אותך? גלוישט, ציטט. לא הבנתי. גלוישט, ציטט זאת אומרת, הקשיב, כן? בעצם צוטט, יש להגיד. כן, רק שבשביל אנה אני רוצה, ציטט, הקשיב, מבלי שיראו אותו וישמעו אותו, כן. שוטט. צוטט, כן. הפועל הוא, זה צדיק וו ולא צדיק. כן, לא ציטט אלא צוטט, נכון. כי לצטט זה להגיד משפט כתוב. צוטט, אוקיי. Das Chaschres ist gewesen also Gedicht und die Weiblich haben sich also reingetan in den gehalischen Verläufenisch. Also sie haben nicht gelegt kein Acht. Das Chaschres ist gewesen also Gedicht, החושך נהיה, לא, היה, סליחה. היה. החושך היה כה סק. כה דחוס, כן. סמיך. כן. שהנשים לך, הריינטון זה, היו עסוקות בעצמן? כן. ואנשים עסקו כך בעצמן, in dem gehalischen Verläufenisch. In was? In dem? gehalischen Verläufenisch. gehalischen? ככה כתוב? gehalischen, יו. לא יודע מה זה. איך כתוב? ג' עין? ג' עין, ה' א', למד, יוד, שין נון? כן, אני לא מתאר לי לאיזה שורש זה שייך. אבל הכוונה היא כמובן, והפרלויפניש, איך תתרגם? התרחשות. כן, הפרלויפניש ההתרחשות. גהליש, אולי ההתרחשות המהירה. איך אתה חשבת לתרגם? אני כתבתי שריל. שריל זה מלחיצה ומפחידה כזה. אולי אתה צודק, אני לא מכיר את המילה. אוקיי, אבל ההתרחשות. הם היו עסוקות לשמוע, ולכן לא ראו את אלחנן, שלא היה עושה רעש, כי הוא בעצם לא היו לו. הנעליים לא עשו סקריפ, כי לא היו לו סוליות. אוקיי.
אז הובן ניש גלייגט kein acht. הן לא זהו. שמו לב. נכון, הם לא שמו לב, אכט כמו המילה אחטונג. כמו אחטונג בגרמנית, זאת אומרת, לשים לב, אוקיי? דרל חונן, סליחה רק רגע, הלישן, המילון שלי אומר שזה קתולי, אני לא מבין איך הוא בא. לא, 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 טוב. לא חושב. לא יפש. דרל חונן, es gewesen ein ausgelassener, אוקיי, תראו, פה התרגום יהיה, בוא נראה איך הבנת את זה. ausgelassener לא צנוע. יותר מזה. מנודה. איך אתה אומר, יאיר? מנודה. לא, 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 לא מנודה. אויס גלסנר, הכוונה היא קל דעת, לא מוסרי, כן? ואיך אדם תרגם? איך תרגמת? לא צנוע. לא, זה יותר מזה. אז גבין אויס גלסנר, הוא היה קל דעת, נוטה לחטא, כן? איך? חסר מעצורים, אני חושב שזה. גם טוב, כן. נכון, חסר מעצורים. אחד שלא נהג לפי האתוס היהודי. הלאה. הבעל תיבה. בעל תאווה. בעל תיבה. כן. פול mit Hinterlistige und Homer Eselsche Kunzen. הופה. חומר איזלשה. כן. אינטרליסטיקה קראפטי, כלומר... קראפטי, יפה. זאת אומרת, היו לו כל מיני טריקים מאחורי הקלעים, כן, שאנשים לא הבחינו, שעל פי זה הוא התנהג בצורה לא ישרה. כן? כן. וחומר איזלשה קונצן, קסמים חמוריים? לא, לא, רגע. כתוב חומר, איך כתוב? איזה אותיות? כמו חמור בעברית. חומר אידלשה? איזלשה. איך? איזלשה. אידלשה, כן. איזל עם זין. איזלשה, חומר איזלשה קונצן. איך תתרגם את זה? טריקים או קסמים חמוריים. אוקיי. של חמור. כן, בסדר. איזל וחמור, זה היי נוח. ווס יאיר? יאיר, אמרת משהו? כאילו התנהגות בהמית. חמורית. כן, לא יודע אם בהמית, אבל התנהגות, אני לא יודע למה הוא הכניס את המילה חמור פה, כי כדי להגיד התנהגות בהמית, הוא היה אומר, חזר אידלשה או משהו כזה. אינני יודע למה הוא מכוון, האם לעקשנות או משהו בדומה שקשור לאופי של חמור. וקונצים זה קונצים. קונצים זה קונצר מאחר. כן. זה קונצים זה טריקים, כן. Sie sind gleich eingefallen, Wielerich. לא כתוב וילריש, איך כתוב? דווקא כתוב וילרישר. כמה ו"ים כתובים? ווילרישר. זה לא וילרישר. אצל זה גלייך eingefallen, כן? ווילרישר פלן. פלן, תרגום. נפל עליו רעיון שובב? לא נפל עליו. Es ist ihm gleich eingefallen. eingefallen, כן? בא פה, הוא המציא, יותר מדויק, es ist ihm eingefallen, בא לו רעיון, כן? האיינפלן של הנפילה, זה שהרעיון נפל לו במוח, ואז הוא התחיל, ומה נפל לו במוח? הווילרישר פלן. מזימה שובבה. נכון. המילה ווילריש
זה חצי מביטוי אידיומטי וול יונגריש. זאת אומרת, מזימה של צעירים. קלת דעת. אוקיי. Noch dem, wie die weiblich seinen weg, ist Elchanan stiller heiter rein zu Teiblen in Häuf. לאחר מכן, לאחר שהאנשים הלכו, או היו עינם, הלכו, כן. אלחנן, is אלחנן stiller heiter rein zu Teiblen in Häuf, היה אלחנן, נכנס אלחנן לחצרה של טייבלה. בשקט, שתילה היית. בשקט, התגנב, יש. כן, התגנב. השעה 7:25. יש לנו עוד 5 דקות, כן. אנחנו נכנסים בדיוק לאקשן פה. אז השאלה שלי היא, כמה, אני רוצה לתכנן להבא, כמה טקסט עוד יש לנו? היום אנחנו קראנו קצת פחות מעמוד. כן. אנחנו בעמוד עכשיו 76 מתוך 80 ו... כמה עמודים חסרים? זו השאלה. אני מנסה... עוד 11 עמודים. אוקיי. על פי הקצב שלנו, והיום הקדשנו 2/3. על פי הקצב שלנו, ואני מאוד רוצה שאם התחלנו שנסיים את הסיפור, אז אנחנו ביום שני הבא, בלי כל הקדמות שלי נוספות, נעסוק בזה, וננסה לקרוא יותר מעמוד. אוקיי, תמשיך. האקשן, כמו שאתה אומר. hat sich dort versteckt hinter Bäumen und geläuert. אוקיי. הוא דחס את עצמו מאחורי עץ ערב. וערב, כן. כן. Wenn hat gesehen durch ein Fenster von Schlafstub, wie Teibele legt sich und bett und verlässt das Licht, hat sich mit stille Tritt reingebett in ihr Diere. וכאשר הוא ראה דרך החלון של חדר השינה, של בית השינה, מצד טייבלה נשכבת במיטה ומכבה את האור, הוא התגנב בשקט, הוא נכנס בצד שקט. לא שומעים, כן. הוא התגנב בצד שקט, הוטר זיך mit stille Tritt reingegנבת לתוך דירתה, in ihr Diere. כן. Teibele hat nicht verkeitelt die Tiere, weil es hat in dem Mocken nicht getroffen kein Gneve. Teibele לא נעלה עם שרשרת. כן, אבל לא שמעתי ביידיש. טייבלה הוט נישט, ואז לא שמעתי. verkeitelt die Tiere. פרקייטלט, לא פרקייטלט, אלא פרקייטלט. פרקייטלט die Tiere, היא לא נעלה עם שרשרת. את הדלת, כן. weil es hat in der Mokem nicht getroffen kein Gneve. כיוון שלא היה במקום, לא התרחש במקום אף פעם גניבה. נכון. In der Vorderster Stub hat ausgetan dem Rock, dem Leibserdack, die Pludern geblieben Mutternacket. כן. עוקבים אחרי חוסר הצניעות פה. כן. טוב, אולץ, רוזירגשנית נויפבטחני, לעשות טריקים כן. כן, אז in der Vorderster, בבית פודרשטר, מה המילה השנייה? in der Vorderster Stub. פודרשטר שטוב.
שטופ, הכוונה לא לבית, אלא חדר, כן? פודרשטר בחדר הקדמי. פודרשטר קדמי. בחדר הקדמי. הקדמי הוא התפשט רוטר רויסגטון דם רוק. רוק מעיל עליון. מעיל עליון. דם לייבסרדק. לייבצדקל. כתוב לייבצדקל? לא, לייבסרדק. לייבסרדק, אוקיי. את המעיל שמתחת למעיל העליון, כן? פלודרן המכנסיים. ובליבן מוטרנקת. כן. נותר עירום כאם. או כיום היוולדו. נכון. יש לנו עוד דקה. נוך הוטר אף די שפיצן פינגר זיך דר נטר דר נטרט. טייבלס גלגר. כן. בשיא האקשן אנחנו מסיימים, תתרגם את זה ובזה נסיים. לאחר מכן, על קצות אצבעותיו הוא התקרב למקום משכבה של טייבלה. אוקיי. כמו בכל תוכנית רדיו טובה, המשך יבוא. תודה. תודה רבה, תודה רבה לכולם. בבקשה. תודה רבה. אני רוצה להגיד דבר אחד, אני חושב איך אפשר להאיץ את הקריאה של כולנו, כן? ובכל זאת שיהיה ברור ונבין את הכל. אני הייתי מבקש, תנסו לקרוא, הרי אדם שלח לכם, תנסו לקרוא בשביל יום שני הבא 2 עמודים, אז זה יעזור לנו ללכת קצת יותר מהר, כי יכול להיות שאני אבקש מאדם לקרוא, ואם כולם מבינים, להמשיך בלי לתרגם, אלא אם כן יש ביטויים לא מובנים. ככה אנחנו נאיץ קצת את הקצב. אז תודה רבה. תודה רבה, פרופסור. תודה רבה, תודה רבה. להתראות.